בוקר טוב עם ישראל, יום שלישי לסדר פרשת בהר. פרשת השבוע שלנו, ונתנה ארץ פרייה, ואכלתם לסוף ושבתם לבטח עליה. וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, אין לו נזרע ולא נאסף את תבואתנו, וציוויתי דרכתי לכם בשנה השישית, ועשית את התבואה לשלוש השנים. תורה מבטיחה הבטחות. איך נוכל להתקיים בשמיטה בלי אוכל? תורה מבטיחה הבטחות. אל תדאג, הכל יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא דואג לך לכל השנים. רואים מכאן שיסוד התורה תלוי באמונה. הקדוש ברוך הוא מבטיח ואנחנו מאמינים. אם אין לנו אמונה, לא איך אפשר להגיע לשום דבר בעולם. האמונה זה יסוד. האמונה זה הבסיס לכל המצוות כולם. ולכן כל אחד ואחד צריך לדעת לחזק את עצמו באמונה. ואיך מתחזקים באמונה? כמו שאומר דוד המלך בתהילים, האמנתי כי אדבר. כמה שמדברים יותר באמונה, כמה שיותר לומדים עניינים של אמונה, כמה שיותר שומעים דרשות של אמונה, כמה שמנסים לחיות לפי מה שלמדנו, להתאמן. אמונה משון אימונים, צריך להתאמן בזה. אז אדם זוכה באמת לאמונה אמיתית. אבל אדם שחושב שהוא מבין הכל בשכל שלו, מוכר לפי שכל, לפי הבנה, הרי השכל שלנו הוא שכל קטן, שכל מוגבל. אדם כזה להגיע לשום מקום. צריך לזרוק את השכל. נכון שאני מבין ככה, אבל התורה אמרה לי אחרת, תשמע מה שהתורה אמרה. כל החכמים בעולם יגידו לך, זה לא נכון, זה לא יכול להיות, זה נגד המציאות. לפי הבנתם והשכל שלהם הם צודקים. אבל באה המציאות ותופחת על פניהם, ומראה שמי שהולך אחרי הקדוש ברוך הוא אף פעם אינו מפסיד. מי שעשה את מה שהתורה אמרה לו, אף פעם לא הפסיד. לכן חברים, אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להתחזק באמונה. להשריש את האמונה בביתו, כמו שהיה עכשיו חג הפסח, זו הייתה המצווה הגדולה ביותר, להשריש אמונה לילדים קטנים, הרכים, ולעצמנו, בני ביתנו. צריך לחיות אמונה. ואז זוכים, ודאי, כל ההבטחות הטובות, זוכים לעולם הזה או לעולם הבא. אמונים נוצר השם. אנשים שמתעסקים באמונה כשהוא שומר אותה. יעזרנו הדבר כמו שמשה נזכה באמת להתחזק באמונה ולעובדו בלבב שלם אמן.